ההפגנה הזאת היא לגרום ליועץ המשפטי לעשות את העבודה שלו. הוא מקבל משכורת מהציבור, הוא בעצם אמור להיות שומר הסף של הדמוקרטיה. והוא לא עושה את זה, הוא בוגד בתפקידו. מה קורה במתווה הגז? מה קורה עם הצוללות? מה קורה במעון ראש הממשלה? וכנראה יש עוד דברים שאנחנו לא יודעים. הגיע הזמן שנעשה פה סדר. זה אבסורד שהגענו למצב הזה של להגיד את מה שאנחנו מאמינים בו, אנחנו צריכים לפחד להגיד, אנחנו צריכים לפחד שחס וחלילה יאסרו אותנו או ישברו לנו ידיים. אדם עומד עם שלט לבד ברחוב, לא צועק, לא מפריע לציבור, עומד עם שלט עם ציטוטים מהתנ"ך ועוצרים אותו ומרחיקים אותו. בגלל שאנחנו לוחצים במקום שמפחיד אותם, כי אולי יועמ"ש יפתח את הפה על ראש הממשלה וזה הסוף שלו, אז הם אומרים, אוקיי, שווה לנו לרמוס את זכות הדיבור של האדם הזה, של האזרח הזה, כי הוא מסמן, הוא מביא זרקור למקום שאנחנו לא רוצים שיסתכלו. כנראה שהמשפט הזה, שרייך סוררים וחברי גנבים, פגע עמוק בתוך איזה משהו מאוד כואב. כנראה פוצצנו איזה פרונקל. יש לי זכות מלאה לעמוד ולמחות על עוולות. הפכנו להיות נרדפים בכוח בלתי מידתי של המשטרה, גם בנוכחות, גם במעצרי שווא, וזה שהרחיקו אותי מהעיר, זה בכלל הזוי. לכן אני אומר, המאבק הוא בהחלט על משהו שמאוד מאוד מאוד משותף לכל המפלגות, כל מי שעקרונות וערכי דמוקרטיה שלו יקרים, חייב להיות כאן. בדיוק מה שמנדלבליט יודע לשפוט עכשיו ולחקור את אדון דרי, הוא יכול לפתוח בחקירה רצינית כנגד ביבי. וכתב אישום צריך להיות כבר מוצב על השולחן. אני לא מצביע ליכוד היום. אני הייתי פעם ימני בדעותיי, מודה. והגעת למסקנה של הרעים ולחולאים פה במדינה, לרעות ולחולאים פה במדינה, אין כתובת פוליטית. אנחנו רוצים לשמוע אותו, מספר לנו בדיוק מי זה אדוני ראש הממשלה. אנחנו רוצים להבין את החשדות, רוצים להבין את העומק של החקירה נגדו, רוצים לראות תאריכים, רוצים להבין תהליכים. לא ייתכן יותר לעשות זה מאחורי דלתיים סגורות, הם איבדו את הקרדיט שלהם, להגיד לנו תסמכו עלינו, אנחנו מטפלים בעניינכם. הם לא מטפלים בענייננו, הם מטפלים בענייניהם מולנו. ולזה אנחנו נשים סוף. יש מפיונרים ששמים על שחוק מטעמם כדי שהם ימשיכו לעבור על החוק. זאת מאפיה. בנימין נתניהו, אתה מפיונר. מנדלבליט, אתה קונסיליירי של המאפיה. ואתה מושחת. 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 מושחת